נתות עכשיו בהתקפה של הפועל תל אביב. זהו ווטרס לנהריה. שוחמן עליו. שגב חוסם. ווטרס. עבירה. הוא צריך להירגע. עכשיו דומיניק ווטרס. הוא מסיים את המשחק. הוא מסיים את המשחק עם הטכנית השנייה שלו. השופטים לא רוצים שנשמע עכשיו את ההדל הזה שלהם, כאן יש פאול, ולאחר מכן... עכשיו הבדיקה, האם דומיניק ווטרס זרק את הכדור, ואם כן זו עבירה טכנית. השריקה המקורית, נזכיר, הייתה עבירה טכנית. אם בכל מקרה יש לו ארבע, אז אם זה חמישית הוא מסיים את המשחק. לא, בסדר, השאלה היא אם שורקים עבירה טכנית. כן. זה שהכדור יוצא מהיד, אז לא הייתה כאן זריקה, נכון? יש פה הצמדה. האם ניסה לייצר איזשהו מגע? ברור. האם זה שווה עבירה טכנית? האם זה שווה סיום המשחק של דומיניק ווטרס? מזכיר, השריקה המקורית היא עבירה טכנית. יש לזה משמעות מבחינת היכולת להפוך את השריקה. אני לא נותן כאן עבירה. Okay, we check the monitor. First we call foul against Shuchman, we have foul on Segev, okay? After we check what happened. We thought we saw... We think we saw Waters throw the ball on his opponent. Was nothing, the ball was not released from that. That is why I cancel what's happened afterwards. No, listen, I'm talking, please. So we stay with the foul, and that's it, nothing more. Okay, can I ask something now? Yes, please. Do you have a right to check for a technical foul? Yes, because it was a violent situation. Yes, we have a violent situation, and that's why we decide this. I can, as a coach. Okay? It was nothing. If it was something, I would call. Okay? Yes. שמע, זה נהדר. פה, זה דיון נהדר, וגם השאלה של קסטריטיס, האם ניתן לבדוק את זה במוניטור או לא, אבל בסוף מה שחשוב זה שהשריקה...